ממה בעצם המשבר הזה נגרם, ומה העבודה הקשה מאוד שצריכה לעשות אחרי זה כדי באמת לתקן ולהוביל למצב כזה, שהמשבר הזה לא יחזור על עצמו שנית. ובאמת ככה אמרנו את זה מקודם, שיש לנו נטייה הרבה פעמים לפעול במעשה הגדול, הקיצוני, שנקלט ושנשמע הכי טוב, כן, לצאת באיזושהי הצהרה פומבית מאוד גדולה, לתת מענק חד פעמי מאוד גדול למשפחות מצוקה, לילדים בסיכון, לכל נושא שהוא, זהירות בדרכים. אבל אם לא נעשית עבודת התשתית שלאחריה, עבודה של חינוך, עבודה של חקיקה, עבודה באמת בכל רבדי התשתית, בעצם גם המעשים הקיצוניים שם, וקיצוניים ככל שהם יהיו, הם רק יהפכו להיות פחות ופחות מוצדקים, והתוצר שלהם בפועל באמת יהיה מאוד מאוד קטן. הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לאליהו, וזאת אמירה ככה מאוד, מאוד משמעותית, שאין מקום לקנאות כשיטה. אליהו הוא אליהו הנביא, כן? בסופו של דבר אליהו הוא אליהו הנביא. גילוי אליהו זה אחד הדברים שנתפסים באמת כדרגה בעוצמה גבוהה מאוד. ואף על פי כן, קנאות אין לה מקום כשיטה. והקדוש ברוך הוא בא ואומר את זה, והוא אומר את זה לדורי דורות, לכל מנהיגנו, לכל בעלי התפקידים למיניהם. אתה רוצה לעבוד? תזכור בשביל א' בשביל מה, ותזכור שזה תהליך שהוא צריך לעשות בתוך הכל דממה דקה הזה. יהיו רגעי קיצון, יהיו. תמיד יש לנו, כשהילד שם את האצבע שלו בחשמל, אנחנו נוציא לו את האצבע, וגם לפעמים ככה נתקע איזה צעקה. אחרי זה אנחנו נצטרך לחבק ולנשק ולהסביר למה זה מסוכן, ומה יקרה אם אתה תשים את היד בחשמל, ומה זה חשמל ואיך זה עובד. הקנאות כשיטה היא לא יכולה להיות הדרך היחידה, ואומר את זה ככה, מאוד יפה רבי, הוא אומר, נביא צריך לזכור שבסופו של דבר הוא נשלח בכוח אהבה, והתפקיד שלו זה לפעול בכוח הזה של אהבה ושל הקרבה, ובתוך הצעקות ובתוך הרעש ובתוך האש, הנה אנחנו רואים את זה פה רק במלבים, אלון הנביא צריך שימצא בין העם להוכיח ולנבות, כן, לא לברוח כמו שאליהו ברח, ולא שיתבודד במדבר ובערים כפי הנגלה הנראה לו במחנה. רק בכל דממה דקה, וממנו ילמדו שלוחיו, כן, לדורות, בל יסערו סער, בל ירעישו רעש, בל יבעיר אש כמו שעשה אליהו בקנאותו, שעצר הגשמים, אלא שיבוא אליהם בכל דממה דקה, וימשכו את העם באבותות אהבה ובדברים רכים. וזאת עבודת המנהיג, לא זה שיודע להצהיר הצהרות, ולא זה שיודע ללחום את המלחמות, אלא בסופו של דבר זה שהוא נשאר באמת ביכולת הבין אישית הזאת, שאיתה באמת פתחנו, לחבור את מי שנמצא מולו, לחבור על האנשים שלשמם הוא שם, לזכור כל הזמן את כל הקומפלקס המורכב הזה שבשמו הוא נמצא, ולמצוא את הדרך, כן, להשיב לבבות הבנים, להגיע אל הלבבות של האנשים, ובדרך כלל זה באמת יכול לפעול את פעולתו בצורה חזקה, ובאמת נמשכת הרבה יותר מאשר המעשים האלה של קנאות. והנקודה האחרונה, I have a dream, כן, אנחנו מגיעים לנקודה הזאת שבה ראינו גם אצל אליהו וגם אצל יונה, איזושהי הרמת ידיים, שבו שניהם בעצם מגיעים לנקודת הקצה ואומרים, מה שידענו לעשות עשינו, מה שיכולנו לעשות עשינו, וזה לא מספיק טוב, וכך נעת נפשי ממני. וברגע שאדם בכל תפקיד שהוא, אני חושבת, לא צריך להיות בשביל זה מנהיג, צריך להיות בשביל זה בן אדם, שנמצא בכל סיטואציה שהיא, עם כל מחויבות שהיא, ברגע שהוא רואה שהוא מגיע לנקודה הזאת, שכבר אין לו הדרים, שהוא כבר איבד את האמונה הזאת ביכולת לקחת את המקום הזה, את השבר הזה, או את הקושי, או את המצוקה, למקום טוב יותר, זה באמת הזמן שהוא צריך לקום ולרדת מהכיסא, אגב אירועי אתמול, וצריך שיבוא מישהו אחר, צריך שיבוא מנהיג, צריך למשוך מישהו אחר, או
שתמצא אתה את נקודת האמונה עוד פעם. תמצא אתה את הנקודה הזאת ביכולת לתקן, ביכולת לקחת את המקום הזה, למצוא עדיין את האמון בתהליך, בתוך המסגרת שבה אתה נמצא, עם האנשים שאימם אתה עובד, ולהצליח לקחת את זה. וזה אפשרי, משה רבנו בעצם מלמד אותנו שהמקום הזה הוא אפשרי, הוא לא רק שהוא אפשרי, אלא באמת, הוא מביא אותם אל מקום גבוה הרבה יותר לדורות, כי הוא אמר לנו שאפשר ליפול וגם אפשר לדעת לבוא מהמקום הזה ולקום ולהמשיך וללכת ובאמת להתחזק ולהעיר את זה לדורות. ואני חושבת שבאמת ככה, אם נסכם את כל הנקודות האלה שראינו, באמת משה הוא לא סתם משה, זאת אומרת לא סתם הוא זה שמקבל את התורה בפעם ראשונה, בפעם השנייה, לא סתם הוא זה שיש לו את הנבואה הזאת האבסולוטית שבאמת לא יקום עוד כמשה. הוא באמת מלמד אותנו מה העבודה, מה זה אומר להיות מנהיג, מה זה אומר להיות באמת נטול אגו לגמרי, ביכולת הזאת כל הזמן להיות בשני הצדדים, ביכולת הזאת להיות חסר נגיעה אישית, באמת בכנות ובנקיות מאוד גדולה, כל הזמן לדעת באמת להגיד את הדברים נכון, להעביר אותם נכון, להיות מסוגל לשמוע אותם נכון, ובאמת להיטיב את המצב ובעצם להביא תשועה וישועה ובשורה, באמת לקחת את המשבר הזה לבשורה. זהו, אני ככה מאחלת לנו כל אחד במקומותיו הוא, בתפקידיו הוא מול במסגרות השונות שבו הוא נמצא, באמת להיות מסוגל ככה, בחסידות אומרים שכל אחד יש לו בחינה של משה רבנו. כל אחד יש לו את המקום הזה ואת היכולת הזאת, באמת לדעת, לשמור על הגרעין הזה שבאמת תמיד מאמין ביכולת לתקן, ביכולת להשיב, ביכולת באמת לשפר ולתקן ובאמת להיות מספיק קשובים ומספיק מודעים לכל מה שמתרחש בסביבנו באמת להיטיב איתו. תודה רבה. המשך יום טוב. שאלות? הערות?